אדם שמוך מודן, ואני מבקר המסעדות שלכם לענייני מנות ילדים. אז כפי שאתם רואים, אני בבית, זאת אומרת שהיום אני לא הולך לשום מסעדה, כי האוכל מגיע אליי הביתה, ועוד איזה אוכל, ארוחת ילדים שכולה המבורגרים. אבל מה היה קורה אם היו נותנים לכם לאכול המבורגר מבלי שתדעו איזה המבורגר אתם אוכלים? אז היום אנחנו עושים טעימה עיוורת. אז לצורך הבדיקה הזמינו לי משלוש הרשתות הגדולות, ארוחת ילדים וארוחת מבוגרים, וכשהאוכל יגיע יחליפו לי את העטיפות של ההמבורגרים בשביל שלא ידע מה זה מה. לי בא לאכול המבורגר עכשיו, אני רעב, לא אכלתי ארוחת צהריים. זה קשה. אני לא יודע מה זה פה. זה יפה שהם שמים בצל לילדים, כי יכול להיות שזה יעורר בהם בעודות אותם. אני אשתה משהו. חיים. אוקיי, עכשיו ההמבורגר הבא. בואו נטעום. אני חושב שזה אותו הטעם כמו ההמבורגר הראשון, כי זה בדיוק אותה פציצה, בדיוק אותו רוטב. אהבתי את המלפפון החמוס. אני חושב שכרגע ההמבורגר השני מוביל בקצת מאוד. טוב, ההמבורגר יבש מאוד. אפשר קטשופ? המנה הזו משעממת. הקציצה גם ממש קשה. וגם זה לא הגיע עם רוטב כמו הארוחות האחרות. יש לי דעה ברורה מה ההמבורגר הכי טעים. מזל טוב, בורגר קינג. מקדונלדס בורגר קינג בורגר ראנץ'. במקדונלדס מגישים עם בצל, בבורגר קינג מגישים עם מלפפון חמוץ, ובבורגר ראנץ' מגישים בלי כלום. אוקיי, הגיע הצ'יפ סוף סוף. מה זה? איפה קטשופ? אפשר בבקשה? אני יודע שלבורגר ראנץ' יש צ'יפס מסולסל, אז כבר עכשיו אני יודע. זה בורגר ראנץ', בואו נטעום את זה. זה צ'יפס, קשה להרוס צ'יפס. הצ'יפס הזה טעים. לא לקחתי חתיכה קריספית, אני אנסה למצוא, אבל זה צ'יפס רגיל, זה טעים. ודעתי זה בורגר. בורגר קינג מנצח. אז אני יודע שאתם ילדים הכי אוהבים צעצועים, עכשיו נעשה אנבוקסינג! אנבוקסינג! זה של בורגר ראנץ', זה של בורגר קינג, וזה של מקדונלדס. קודם כל נתחיל עם מלכי ההמבורגרים. דמות של סייבורג כבת. וואו! פופיט של סוניק שאין לו שום היגיון! אני מניאק. מה זה? זה גופי? מה זה? ובמבחן הצעצועים, בורגר ראנץ' ניצחו. 2-1 לטובת בורגר קינג. בורגר קינג הם המנצחים הגדולים של תחרות ההמבורגרים הארצית, חברים. טוב חברים, יאללה, אני הולך לשחק בפלייסטיישן שלי.